חג השבועות. בשבועות, בחג השבועות נוהגים לקרוא מגילת רות, נאמרו בזה כמה וכמה טעמים. הטעם העיקרי שמוזכר בפוסקים, במגילת רות אנחנו לומדים איך, באיזה אופן לקבל את התורה. רות קיבלה את התורה לא בכפית של שמנת, מתוך ייסורים, מתוך הקרבה, והיא זכתה להגיע למה שהגיעה. הצורה לקבל את התורה זה למרות כל הקשיים, למרות כל הניסיונות, בכל התנאים להישאר דבוק בקדוש ברוך הוא. נרחיב קצת בעזרת השם על העניין המעלה הגדולה של רות. כתוב בתחילת מלכים, והיוסם כיסא לאם המלך. תחילת מלכות שלמה, אומרים חז"ל הקדושים, אם המלך, אמה של מלכות, רות המואביה. רות המואביה זכתה לכתר, היא לא רק אמא ביולוגית. מכל האמאות, הסבתות של דוד, היא נקראת אמה של מלכות בית דוד. שורש, ישי. הכוח של דוד, הכוח של המלכות, מתייחס אליה. מה פשר הדברים? כשנתבונן, נבוא להתבונן, ויבחר בדוד עבדו. הקדוש ברוך הוא בחר בדוד יותר מכל גדולי הדורות. מעלת דוד, בזכות מה הוא זכה, היה לו מעלה מיוחדת. צריך להתבונן מה המעלה המיוחדת של אדוננו דוד משיח השם. אז יש בזה דברים מופלאים לרבינו בעל השג הסרי בספרו גבורת ארי על מסכת יומה. גמרא ידועה במסכת יומה. אומר הרב הונה, כמו לא יכול לי ולא ימרגיש גברי דמורי סייה. אדם לא מרגיש כמה סייעתא דשמיא יש לו. שאול באחת ועלתה לו. דוד בשתיים ולא עלתה לו. שאול נכשל בדבר אחד ואיבד את המלוכה. דוד נכשל בשני דברים ולא איבד. אומר הגבור השרי, שהגת אריאל, וכי משוא פנים יש בדבר, בשמיים אין פרוטקציה בחינם. חייבים לומר שדוד המלך היה לו איזו מעלה מיוחדת על כולם, שבזה הוא זכה לנשיאות חן מיוחדת בעיני הקדוש ברוך. אומר השג השרי בספרו גבורת ארי, מה המעלה המיוחדת של דוד המלך, שהיה כל ימיו מדוכא בייסורים, ודבוק בקונו, באהבה, בשמחה, במצבים הכי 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 קשים שהיו. ושירותיו וזמירותיו יוכיחו, כמו שאומרו זל, מסכת ברכות פרק אורו ילד דוד מזמור, חסד ומשפוט או שירו, עם חסד או שירו, עם משפוט או שירו. כשהוא ראה חסדים, הוא אמר שירה. כשהוא ראה דינים, איסורים, הוא אמר שירה. באלוהיקים מעל אל דובו, בהשם מעל אל דבר, אלוקים זה דין, השם זה רחמים. בכל הנהגה שהיא שהיה, שהתנהגו איתו מהשמיים, היה אומר הלל. זה המעלה המיוחדת של דוד המלך, שהיה דבוק בקונו, נאמן לקדוש ברוך הוא בכל המצבים. דרכו של דוד לא הייתה סוגה בשושנים. עד גיל 28 יש מדרש שחשבו שהוא ממזר. זרקו אותו מהבית. היה רועה צאן. אף פעם לא אכל איתם עם המשפחה. בודד במדבר. בודד במראה. בלי אבא, בלי אמא, בלי אח, בלי אחות. בלי תלמוד תורה, בלי איש וקטן, ובנה את עצמו. לבד, לבד, לבד. גם אחרי שהוא מלך רדיפות. חיים לא קלים היו לו. ובכל המצבים היה דבוק בקונו. מזמור לדוד מתי בבורכו מפני אבשלום בנו. אפשר להאריך שעות, אבל ניתן דוגמה. התקופה הקשה ביותר שהיה לדוד, לדוד המלך, זה היה כשהוא ברח מפני אבשלום. תארו לכם בנו שיוצא מחלציו, מבקש את נפשו, מורד בו, רוצה להמית אותו. הצליח למשוך אחריו וחלקלקות לשנו כמעט את כל עם ישראל. ובראשם רבו של דוד, גאון הדור, אחיתופל לגילוני. ודוד המלך בורח באישון לילה
עם קומץ נאמנים, כמו חיה נרדפת, יורד מירושלים, לנחל קדרון עולה במעלה הזיתים, מדבר יהודה. בתוך כל החושך הזה, מגיע שמעי בן גרא, ראש הסנהדרין, רבו של שלמה המלך, מקלל אותו כללה נמרצת, אמר דברים נוראים עליו. אמר, מהשמיים רואים שכל מה שאמרנו על דוד היה הרבה, הרבה אנשים שחלקו עליו. הרבה אנשים, הרבה אויבים, הרבה שונאים, כמו שרואים בתהילים. ואומר שמעי בן גרא, מהשמיים רואים שכולנו צדקנו. האם זה דבר טבעי שבן רוצה למרוד באביו, רוצה למקש את נפשו? כלל ישראלית עם הבן, החיתוף, הצער, הכאב, העלבון, היה נורא והיום. ודוד המלך מקבל הכל באהבה. כי יקלל, השם אמר לו כלל, זה התיקון שלי, הכל מהשמיים. החופץ חיים מביא שבאותה שעה זכה דוד להיות רגל רביעי במרכבה, אברום, יצחוק, יעקב ודוד. אבל יש שם פסוק שמראה על תואר נשמתו של דוד, נאמנותו לקדוש ברוך הוא בכל המצבים. אביתר הכהן בא לדוד המלך עם ארון הברית, גלה איתו, כי דוד ברח מפני אבשלום בנו. אמר לו דוד המלך, השב את ארון האלוקים, תחזיר אותו להם. אם חפץ בי השם ואיראני את טובו ואת נביו, ואם כה יאמר. שלוש מילים נוראות ואיומות שדוד המלך לא שמע אותם, אבל התכונן לשמוע אותם. ואם כה יאמר, לא חפצתי בך. הוא לא שמע את זה, אבל התכונן לשמוע את זה. מילים נוראות ואיומות. אחרי 30 שנה של ויבחר בדוד עבדו, לשמוע מהקדוש ברוך הוא, עד כאן, עכשיו אתה דחוי, לא חפצתי בך. אחרי מעשה של בת שבע, אוריה אחיתי, הוא התכונן לזה. רבותיי, אין לנו כלים להכיל אחד מאלף מהאיסורי נפש. ידוע שאיסורי נפש הרבה יותר קשה מאיסורי גוף. האיסורי נפש הקשים ביותר לאדם, שלוקחים ממנו דבר שזה כל תמצית חייו. הרבי נינו אומר בשערי תשובה, שהצדיקים, החסידים, לא מספיק להם מחילת העוון. כל תשוקתם להפק רצון מהשם, להיות רצויים לפניו יתברך. לפעמים עבד מוריד במלך, המלך אומר לו, הוא בא להתחנן על נפשו, המלך אומר לו, הולך הביתה חופשי, בלי בית סוהר, בלי מכות, אבל אני לא רוצה יותר שתבוא אליי, לא רוצה לראות אותו. קיבל חנינה, לצדיקים החסידים לא שווה כלום. כל תשוקתם קרבת אלוקים להפק רצון מהשם. כך כותב הרבי נינו בשערי תשובה. רבותיי, מי לנו גדול מאדוננו דוד משיח השם, שכל חפצו, כל תשוקתו, קרבת אלוקים, כל תהילים ואני קרבס אלוקים ליטויב. צומו לכו נפשי, קומה לכו סורי. כי היולתה רגל אפיקים, או אם כנפשי שער רגל לכו אלוקים, דופקו נפשי אחריכו. גם במזמור, למנצח, מזמור לדוד, כאשר בא אליו בנתן נביא, אחרי מעשה בת שבע. הוא מבקש, חונני השם כחסדך, וקרוב לחמך ומחי פשוי ערב כבסיני. אבל הוא ממשיך להתחנן. אל תשליחני מלפונך ורוח קודשך, אל תיקח מי. בשביל דוד המלך, אחרי 30 שנה של ויבחר בדוד עבדו, לשמוע את המילים הנוראות והאיומות, עד כאן, מעכשיו לא חפצתי בך. אין לנו כלים להכיל אחד מאלף מהאיסורי נפש שלי. מה דוד המלך, הוא לא שמע את זה, אבל התכונן לזה. מה הוא אומר? ואם כה יאמר, לא חפצתי בך, אז מה נשברים? הנני השם הטוב בעיניו יעשה, שמואל ב' פרק י' ז'. אם זה רצונו יתברך, אני מקבל הכל באהבה. לא מעניין אותו, לא כסף, לא כבוד, לא עולם הזה, לא עולם הבא, אפילו דבקות בקדוש ברוך הוא, רק רצונו יתברך. נאמנות, נאמנות, נאמנות לקדוש ברוך הוא. דבוק בקונו בכל עת. אם זה רצונו, יתברך, אני מקבל את זה באהבה. 30 שנה, ויבחר בדוד עבדו. ולשמוע עכשיו אתה דחוי. אם זה רצונו, יתברך, הנני השם הטוב בעיניו.
זה מעלת דוד. נאמנות, נאמנות, נאמנות לקדוש ברוך הוא במצבים הקשים ביותר. מוכן להקריב הכל. ממי הוא ינק את זה? אם המלך, אמה של מלכות. כל מגילת רות עניינה נאמנות עד טיפת הנשימה האחרונה, נאמנות לחמותיו, נאמנות ללוקיו. נעמי הייתה ממשפחה מיוחסת שביהודה, היא ובעלה. יצאו לארץ מואב, פגע במידת הדין. והיום עושה לי מלך איש נעמי, והיום עושו גם שניהם, אכלוין וחיליוין, התאלמנה מבעלה, שיקלה את שני בניה. נמצאת בארץ נוחיה, בארץ אדום, בודדה, ענייה, אלמנה, שקולה, בלי קרוב וגואל, כל מה שנשאר לה, שתי קלות מואביות שנפשה, דבוקה בנפשה. והקלות האלה, אורפה ורות עומדות על פרשת דרכים. נעמי רוצה לחזור לארץ יהודה, והן עומדות על פרשת דרכים. אם הן, הדילמה קשה מאוד, אם הן חוזרות לבית אביהן, מלך, היו בנות של מלך מואב, מחכה להם כל העולם הזה, כסף, כבוד, התחתנו עם נסיכים, טיולים, הכל, טיולים בחוץ לארץ, וילה, יחטה, הכל. והם הולכים לארץ יהודה, מסתכל עליהם, אלמנות, גיורות, עניות, בלי שום מכר, בלי שום גואל, בלי משפחה, בלי משפחה תומכת. מואביות, שאז עוד לא היה ברור ההלכה של הדרשה מואבי ולא מואבית, מי התחתן איתם. קופת העיר לא הייתה, אז צריכים ללקט בשדה, כמו שרות עשתה, שיבולת אחרי שיבולת, יום שלם, כדי שיהיה משהו לאכול. איזה חיים עלובים, אבל מבחינה. אבל איך אפשר להשאיר את נעמי לבד? אלמנה שכולה נפש פצועה, כל מה שיש לה זה שתי הקלות האלה. נעמי הולכת לארץ יהודה, שתי קלות האלה אומרות, לא נעזוב איתך. ותוי מהרנו, לא, כי יתוכנו שוב לעמך. ונעמי מתחננת, אני לא מוכנה לשאת מחיר כזה כבד שתשלמו עבורי. ותוי מהר, נעמי, שוי בנו ונויסאי, לא מעושה לך, נעמי, העוד לי ועונים במיי והיו לוחם לאנושים. על בן נויסאי, כי מרלי מאוד מכם, כי יוצאו ויד השם. הגיע רגע המשבר. ותישנו כוילון ותבכנו עוד. ותישא קורפו לחם מויסו ורוס דו וקובו. אופה נשברה, נשיקת פרידה חזרה לגילולי אביה. ורות דווקא בא. עדיין נעמי אומרת לרות, אני לא מוכנה לשאת שתשלמי עבורי מחיר כזה כבד. ואתו אומר, הנה שוב אויב ימתך אל עמו ואל אלוהיו, שוב יהיה אחרי אויב ימתך. ופה אנחנו רואים את גדולת ותואר נפשה של רות, נאמנות, נאמנות. נאמנות לחמותה, נאמנות ללוקח, כמו שמבואר בפרקים הבאים, עד טיפת הנשימה האחרונה. ואתו עם רוס, אל תפגעי בי לעוזביך לא שוב מאחריך, כי אלא אשר תלכי אליך. ובאשר תוליני אולין עמך עמי ואלויקייך אלויקוי. באשר תומוסי אומוס ושומק עובר כהו יעשה השם לי וכו יוסיף. כי המובס יפריד ביני וביניך ותהירה כי מסמצסי לא לכס איתו ותחדה לדבר אליו. התמצית של מגילת רות, בזכות מה היא זכתה להיות אמא של מלכות בית דוד, נאמנות, נאמנות בכל המצבים, במצבים הכי קשים, נאמנות עד טיפת הנשימה האחרונה, נאמנות לחמותה, נאמנות ללוקיה. זה שורש ישי. מאיפה דוד המלך ינק את המעלה העצומה שלו? נאמנות לקדוש ברוך הוא בכל המצבים, מהסבתא הגדולה הזאת, רות המואביה.